שלום רב לכם חברים, וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. שמי יששכר דרכי, ושם העסק שלי הוא YSS, הוספת כתוביות לסרטון. אני עוסק בהוספת כתוביות לסרטונים ומעניק במסגרת העסקה את הכתוביות וגם את התמליל ערוך בקובץ PDF חינם אין כסף. ואם אתה רוצה להבין את מהות העסקה, לחץ בבקשה כאן למטה על הקישור, הוא יוביל אותך לסרטון העסקה שלי. וכעת לפרשת השבוע, פרשת ניצבים, אומרת התורה, שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצמאה. והשאלה היא, מה משמעות הביטוי למען שפות הרבה את הצמאה? אומר הרמב"ם, רצוני לומר שהוא מכוון לרבות צמאו, והוא מוסיף לעצמו צמא. והרמב"ם מסביר, התורה כיוונה דברים אלו לאותם אנשים אשר במו ידיהם מדרדרים עצמם אל התהום, עושים מעשים שעל פניו מצטיירים כמעשים טובים ומהנים, ובעצם אלה מעשים רעים. ואותם אנשים נסחפים והולכים שבסופו של דבר הופכים להיות חולים במידות רעות, מאבדים את שליטה על עצמם ומתקשים אחר כך לצאת מהמצב הקשה שאליו נקלעו. וכדי להבין את הסתירה שלכאורה, אומר כמה דברים על תפיסתו הבסיסית של הרמב"ם בתורת האדם. כפי שהוא מציגה בהקדמה לפרקי אבות, מה שנקרא 8 פרקים. ובכן, בתוך היצירה הגדולה הזאת של 6 סדרי משנה, שביסודה היא יצירה הלכתית, רבי יהודה הנשיא צירף לתוכה גם את מסכת אבות, שהיא בעצם אמירות שאין להן את אותה משמעות הלכתית שיש למשניות, והרבה ממנה עוסק בתכונות. אם כן, מדוע הכניס רבי יהודה הנשיא לתוך הש"ס את מסכת אבות, ומה בעצם רצה ללמד אותנו? ותשובת הרמב"ם היא, משום שמסכת אבות עוסקת בין אדם לעצמו, למציאות העצמית שלו, להבנה של איך להיות אדם נעלה, ומבחינת האיזון של כוחות הנפש הפנימיים הקיימים באדם, שמתוכם הוא פועל, וזה הייעוד המיוחד בפרקי אבות. ומסכת אבות זו מסה מיוחדת על ריפוי הנפש, המדריכה את האדם לתיקון המידות, התכונות ודרכי ההתנהגות. והרמב"ם אומר פה משפט מפתח על מסכת אבות, ואלו דבריו. הוא מביאה לידי שלמות גדולה ואושר אמיתי. וכפי שידועה תפיסתו של הרמב"ם על הנבואה, השלמות השכלית והמוסרית הכרחית כדי להגיע למידת החסידות ומשם למדרגת הנבואה. אם כן, לדעת הרמב"ם, רבי יהודה הנשיא בא ללמד אותנו מהי מעלת החסידות ומעלת הנבואה. והרמב"ם מאשש את דבריו מהגמרא בנאמר, וכבר אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, היימן דבעלה מהווה חסידה לקיים מילי דאבות. והתרגום, מי שרוצה להיות חסיד יקיים דברי מסכת אבות. ולכן, כדי להגיע למעלת החסידות והנבואה, הרמב"ם מצא לנכון לכתוב הקדמה מיוחדת של 8 פרקים, אשר תהווה בסיס ומפתח למה שנאמר בפרקי אבות. הקדמה זו היא מסה פסיכולוגית ופילוסופית, העוסקת בתורת האדם שלו, בתורת המוסר שלו, בה הוא מסביר לקורא מי אנחנו, מהו האדם, ומהי נפש מאוזנת והרמונית. וכבר בפתיחה לפרק א' יוצא הרמב"ם בהצהרה, דע נפש האדם אחת ולה פעולות רבות חלוקות. מהי נפש אחת ומהן הפעולות החלוקות? הרמב"ם מסביר, לנפש יש כוחות הקשורים קשר מהותי זה בזה, וכולם מזינים ובונים נפש אחת מאוזנת והרמונית. ולשם כך אומר הרמב"ם, קודם כל עלינו להכיר מהם כוחות האדם שבנפש האחת ומהו טבע האדם. להכיר כדי לדעת כיצד להיזהר, שלא לזעזע אותה בסיפוק רגושים קיצוניים, כפי שכותב במורה נבוכים, ללא מתחים ושעבוד לתאוות, ולא יבלה ימיו ברדיפת מותרות העולם וסיפוק תאוותיו ורצונותיו, אלא לפעול במיצוע, להשריש באדם את המידות של נדיבות ושל צינון הרדיפה אחר תענוגות.
ובנוסף, על האדם גם להכיר את מהותו וכוחותיו הוא, כדי לדעת כיצד לדייק במעשיו את קיום מאמרי מסכת אבות. יכוון תמיד למציאות הפנימית הזו שבנפש האנושית, המאוזנת וההרמונית של הבריאה. ועלינו גם להבין את הרציונל, כיצד כל כוח מתוקן תורם להרמוניה של הנפש האחת ולהגשמת ייעודו של האדם כאדם. בעניין כזה הוא דורש לימוד גדול ועמל רב, וכדרכו של עולם יש פה גם סיבוכים וקשיים, ישנן הפרעות, מחיצות המפרידות בין הנפש לכוחות שלה. ועבודת האדם היא להסיר את המחיצות האלה ולהבריא את הנפש מהתחלואים שלה, ולעבודה הזאת מכוון הרמב"ם בספרו 8 פרקים. וכעת תחזור לשאלה, מה המשמעות הביטוי למען שפות הרבה את הצמאה, ואיך זה קשור לתפיסתו הבסיסית של הרמב"ם כפי שהבאתי בפניכם. ואני רוצה להביא דווקא את פרשנותו של הרמב"ם, רבי משה בן נחמן, אשר מרחיב ונותן להבין יותר את הטעם בדברי הרמב"ם, על אותם אנשים דתיים או חילוניים, אשר לא מבינים את מעשיהם המוסריים, שלכאורה נראים טובים ומדרדרים עצמם לתהום. ויש גם אנשים אפילו מבינים את חומרת מעשיהם המוסריים, אבל אומרים, בשרירות ליבי אלך. אני מביא שני גדולי העולם, רמב"ם ורמב"ן, ונראה שבמקרה זה דיברו בלשון אחת. ואלו דברי הרמב"ן במקור על הביטוי למען שפות הרבה את הצמאה. והטעם כי נפש האדם הרבה, שאיננה מתאווה לדברים הרעים לה, כאשר תבוא בליבו קצת התאווה, והוא ימלא תאוותו, אז יוסיף בנפשו תאווה יתרה, ותהיה צמאה מאוד לדבר ההוא, שאכל או שעשה יותר מבראשונה, ותתאווה עוד לדברים רעים, שלא הייתה מתאווה להם מתחילה, וכיוצא בזה בשאר התאוות. עד כאן דברי רבי משה בן נחמן המקוצרים, אבל הוא הלך ממש לקצוות. אבל אנחנו מכירים מהחיים בכל תחום. מה קורה כאשר אדם נתן סיפוק לדחף מסוים, לדבר שהוא לא הכרחי, וסיפוק תאווה זו יצר אצלו דחף רע יותר לדבר שלא היה קיים בו קודם לכן. ומניסיוני, אנו המבוגרים יודעים כמה קשה, כמה אנרגיה יש להשקיע, וכמה זה כואב כדי לתקן ולו מידה רעה אחת שבתוכנו. ולכן ניקח הבנה זו שהרמב"ם מעניק לנו, ונשתדל ליישם אותה בעיצוב אופיים של הילדים הקטנים שלנו, של הדור הבא, וייתכן ונצליח שם. לתת את הדעת בהתנהגותם, אשר עדיין לא התעצבו בהם תכונות אופי, ולשים לב שלא תהיה בהם היסחפות לריגושים קיצוניים, או מניעת ריגושים מן הצד השני, או כל דבר קיצוני אחר, כדי לשמור על נפשו הרגישה, ולהשתדל לכוון פעולותיהם למציאות הפנימית הזאת שבנפש האנושית, המאוזנת וההרמונית של הבריאה, שעדיין קיימת בילד. וכל הורה כפי יכולתו, כדי לדאוג לשמור על יציבותו של הילד בהתפתחותו. תודה רבה לכם, ואם מעניין אותך ואתה רוצה להדפיס דבר תורה זה, לחץ כאן למטה על הקישור, ושיהיה לנו המשך יום טוב.